מה קורה חברים? אני מסיר את התואר החדש שלי. כן. עם שלב שנקרא מבוך הפרקור, בינתיים זה רק המבוך. עוד שנייה יהיה לנו פרקור, שאתם רואים כאן אנחנו יכולים לעלות. הנה הגענו לפרקור בראשון. אז כן, אני מצאתי אפליקציה חדשה של מיינקראפט פרקור, עשיתי סדרה של מיינקראפט, אבל זה לא היה הצלחתי. אז היי, חזרתי. זה היה לי ישבתי על מבוך פרקור כמה שעות. זאת הסיבה שלא צילמתי. מה אני אמור לעשות כאן? אוקיי, כאן מתים. מתים. אז לא יודע מה לעשות את זה שלי. אז בואו ננסה לעבור את זה. לא באמת.